הכבוד, מוכר לי. לא. במקור מיבנה החדשה אולי? לא. השתתפת בטיול פנויים פנויות בכנרת? לא. לא. גם אני לא. תחנת הדלק בירקון, תגיד רגע, לבדוק לך שמן מים, גברת? לבדוק לך שמן? לא, לא, לא משם. את הולכת לספה לפעמים? לא, כן. הייתי בשבוע שעבר, קיבלתי מקהל שיהיה לכם טוב. ללקוחות קהל מגיע רק טוב. עיסוי קלאסי ב-79 שקלים בלבד, ברשת הורנס פליי ספא ובבתי ספא נבחרים. בשימוש ב-1,500 שקלים ויותר בחודש ללקוח. הזמינו ועשו לעצמכם טוב. עיסוי, בגלל זה אמרתי דלק, זכרתי משהו עם שמן. קהל, מה שטוב בשבילי.